להתענג בתענוגים, בבורים וסלב ודגים. זה עונג שבת, כשכל המשפחה יחד. כן, נכון מתוק. יש לכם מספיק חלה שם? Dikla, everything is wonderful, especially the Moroccan fish. You're welcome, Your Highness. Thank you for coming all the way from the palace to teach Ariel English. He's stupid in the English. Oh, it's my pleasure, really. מה, אתם רציניים איתי? היא פה כבר שבועיים ולא למדתי מילה אחת. כל היום משחקת כדורגל עם זגורי. In your face, Zaguri! משאירה אותי פה עם החיילים שלה, והם גם לא עושים כלום. הנה, תראו. היי, סולג'ר! take a bit of חלה. Oh dear. אריאל, תתנהג יפה, it's Your Highness. יאללה, נמאס לי כבר. Habibi, ya habibi. רוצים ללמוד אנגלית בכיף? יש רק דרך אחת. חוויה באנגלית, בלונדון, סאמר סקול לנוער דתי. מהרו להירשם. אנא שמושיענה